יאללה, 16 לחמישי 2021, אנחנו בעוד סרטון. שימו לב, מה אנחנו עושים היום? אני רוצה לעדכן אתכם בכמה פעולות שעשיתי ב-14 לחודש, שזה היה יום שישי, כן? יום שישי, כן, זה היה יום שישי, 14 לחודש. עשיתי משהו שנקרא קיזוז מס. קיזוז מס, אנחנו מוכרים מניות, יוצרים אירוע מס, מניות בהפסד, ומקבלים חזרה חלק מההפסד אלינו לתיק. שימו לב, זה קורה רק אם יש לכם רווח סגור בתיק. שזה אומר, אם מכרתם מניות ברווח ויש לכם יתרת רווח, אתם יכולים לעשות קיזוז מס. קיזוז מס זה כסף שיושב על הרצפה, כמובן שזה לא כזה הרבה, זה כמה וכמה שקלים. אוקיי. אז בואו ישר ניכנס לזה. לפני שאני מתחיל, כמובן, אם אתם לא רשימים, תירשמו, תעשו לייק, סמאש דה לייק בטן. אני מעלה פה כמעט בכל יום סרטון לגבי שוק ההון, מניות, השקעות, כן? כמובן, כל מה שאתם רואים לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי או המלצה להשקעה כלשהי. יאללה, אנחנו מתחילים. בואו נשים את זה בצד. ככה, אז מה עשינו בתיק? מה עשינו בתיק? יש לנו יתרת רווח קודם כל. יש לנו, לפי הסימולטור בבנק, יש לי בערך יתרת רווח של 8,000 שקלים. זה אומר שאני יכול למכור מניות מפסידות בהפסד של 8,000 שקלים ולקבל חזרה כמעט 2,000 שקלים אליי. אוקיי, זה נקרא קיזוז מס. שימו לב, זה קורה רק כשיש אירוע מס בזמן מכירה. ובבנק זה נאסר אוטומטי. בגלל זה, זה חלק מהסיבות שאני נמצא בבנק ולא אצל ברוקר או איזה משהו כזה. קיזוז המס נאסר אוטומטי, אבל אנחנו צריכים למכור את המניות. יאללה, בלבלתי לכם מספיק את השכל, אז בואו נעשה את זה. טוב, אז אני סוגר את העסקה של מניית YJ הסינית. עסקה, יש לנו 615 יחידות, אני מוכר הכל, השאר שקיבלתי הוא 1.86. שימו לב, אנחנו קנינו את זה בשער של 2.79, יש לנו הפסד יפה שם, הפסד גדול, כן? הפסד גדול, טוב, אז בואו נעשה את זה, יאללה. עכשיו אתם יכולים ללמוד גם איך אפשר לסגור עסקה באתר אינבסטים. אוקיי, אז מה שאתם עושים, שימו לב, יש לנו פה הפסד של 33%, בואו נגדיל את זה קצת שתראו, הפסד של 33% ו-1850, כן, בשקלים. טוב, אז מה אנחנו עושים? שימו לב, לוחצים פה על השורה. אוקיי, אז יש לנו פה עסקה אחת ועוד עסקה, אנחנו הולכים לסגור את שתיהם במחיר שקיבלתי 1.86, שימו לב. אוקיי, אז מה שאתם עושים? לוחצים על סגור פוזיציה, השער הוא קצת פחות טוב ממה שנסגר, 1.86, כן? העמלה שאני משלם היא 10 דולר, וסגור פוזיציה, אחרי זה אנחנו נראה את זה בעסקאות הסגורות, שימו לב, סגור פוזיציה. בום. YJ, זה היה עסקה אחת. ניתן לזה להתעדכן קצת. עסקה שנייה, סגור פוזיציה. פה אנחנו שמים את המחיר, 1.86. ועמלה לא צריך, כי כבר שילמנו פעם אחת. סגור פוזיציה. YJ, אנחנו אומרים לה שלום, ולא להתראות, מה שנקרא, ו... נעשה פה רענן. נעשה רענן. אוקיי, ונלך לעסקאות סגורות. שימו לב, כמובן שאת קיזוז המס אנחנו לא יכולים לראות פה. בגלל זה, התיק שלי בבנק הוא קצת יותר גבוה כל הזמן, כי אני לא יכול לתת לכם נתונים על קיזוזי המס האלה. אבל מה שאני כן יכול להגיד לכם, שבסך הכל אני חושב, הערכה שלי שאני הולך לקבל, בסביבות אחרי עמלות, בסביבות ה-$112. אוקיי, זה לא כזה הרבה כסף, אבל זה עדיין נחמד לקבל החזר מהפסד. אוקיי? אז זה חלק מהדרכים שאפשר לגייס כסף גם, זה לסגור עסקאות מפסידות
רק אם יש לכם עסקאות מרוויחות מתחילת השנה, ראשון לראשון 2021. אוקיי, עכשיו אני רוצה להתקין אתכם במה אני קונה. במה אני קונה, עוד איזה תחום שמעניין אותי מאוד. מניות הקרוזים שעשינו עליהם בשנה שעברה בסביבות ה-3,000 שקל רווח. אני חוזר למניות הקרוזים. שוב, מדובר בספקולציה. לא מדובר בחברה רווחית כרגע. מדובר בחברה שהייתה רווחית בצורה יפה. עד לפני הקורונה, עד אזור של מרץ 2020, מרץ, אפילו פברואר, פברואר 2020, היה להם תוצאות טובות, ואני חוזר למניה. זה מניה שעשינו לה עסקאות בעבר, אפשר גם לראות את זה פה, הכל רשום. שימו לב, עסקאות, הולך לפוזיציות סגורות, אפשר לראות פה את נורווג'יה, יש לנו עסקה אחת עם בערך 900 שקלים רווח, עסקה שני, אפשר לראות את זה פה. נורווג'יאן, עסקה אחת עם 800 שקלים רווח, עסקה אחת עם 400 שקלים, עסקה שלישית פה עם 1,500 שקלים. סך הכל, נורווג'יאן, מניה שאפשר לעשות עליה כסף, כמובן לא המלצה. אוקיי, אז אני מעדכן אתכם עכשיו בקנייה שעשיתי. NCLH, הטיקר של נורווג'יאן, NCLH, נורווג'יאן קרוז ליין, כמות שקנינו 72 יחידות, המחיר הוא קצת יותר טוב ממה שנסגר, עשיתי שער הגבלה ל-28, זה היה אפילו קצת יותר נמוך, החלטתי להיות זריז יותר ולקנות אותה ב-26 דולר, אבל זה מה יש. אז המחיר שקיבלתי הוא 28.34, תנו לראות שנייה, נקודה 34 דולר. שימו לב גם, כל ערוץ יוטיוב או כל אדם שלא נותן לכם נתונים לגבי ההפסדים שלו או לגבי המיסוי, כנראה שמשקר אתכם או כנראה שמחרטט אתכם. אני לא אומר שהוא לא באמת מחזיק תיק, אבל הוא לא נותן לכם את כל הפרטים, הוא לא חושף לכם הפסדים. שימו לב, קחו את זה בחשבון, כל אדם שלא מראה לכם הפסדים, תברחו רחוק, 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 רחוק. כן, כל מי שמבטיח לכם רק ניצחונות, תברחו כמה שיותר רחוק. אם לא תברחו, יכול להיות יותר טוב. אתם הולכים ללמוד, והולך לשרף לכם התחת. כן? אתם הולכים ללמוד, להפסיד, ויכול להיות שזה שיעור יותר טוב אפילו. אז up to you. up to you. התאריך שאנחנו עושים את זה 14. כמות, עמלה שאני משלם זה 10 דולרים. ונגיד שלום. ל-NCLH, נורווג'יאן. אוקיי, נעשה רענן, נראה איפה אנחנו עומדים כרגע עם התיק. אוקיי, אז מה שקורה כרגע, נעשה רענן, זה לא עובד, האינטרנט שלנו פה בדרום, אפס, לא זז, אנחנו עשיתי פה איזו בדיקת מהירות, זה מה שאני עובד עכשיו, 4.3 מגה פר סקנד. כן, אינטרנט מזעזע. לא יודע מה הם עושים פה צהל, אבל מזעזע. אוקיי. אז שימו לב למשהו שעכשיו קרה פה. הרווח הפתוח עלה, אבל הרווח הסגור בהסגרות הסגורות ירד. היינו שם ב-16, שימו לב שעכשיו זה 14. אוקיי? זה כל היופי של להחזיק סימולטור באתר אינבסטינג. אפשר לראות את כל העסקאות שלכם מפעם. כן, פשוט היסטוריה של כל מה שקרה, כולל גרפים, כולל סטטיסטיקות, כולל רווח פתוח, כולל רווח סגור, עסקאות סגורות. פגז, אם היה פה דיווידנדים גם, ואם היה פה מיסוי, זה היה מושלם, אני הייתי מוכן לשלם על זה יותר קצת. עכשיו אני משלם על זה בערך איזה 6 דולר לחודש על אתר אינבסטינג. אני משלם על זה כדי שלא יהיו לי פרסומות. כן, סביבות ה-6 או משהו כזה, יש לי פה איזו עסקה יפה. בקיצור, מקווה שהייתם איתי על הכל, יש לי עוד עסקה אחת לעדכן אתכם, אבל זה נעשה כבר בסרטונים הבאים. עסקה שעשיתי על, ככה אתן לכם טיפ, מניית אצי,
ETSY. אוקיי, בואו נראה עכשיו. טוב, יאללה, היום אין לנו ככה מסחר, אז קצת יותר רגוע, ואפשר לדבר על עניינים כאלה של מיסוי. חברים, אם יש לכם יתרת רווח סגור, שימו לב, סגור, מתחילת השנה, שווה לקחת קצת כסף, 500 שקלים פה, 1,000 שקלים שמה, לסגור עסקאות מפסידות. אגב, אתם יכולים למכור את העסקה, למכור את המניה, ואפילו לקנות אותה שוב. אבל רק כשעשיתם את המכירה, קיבלתם 25% מהפסד חזרה אליכם. כסף על הרצפה. עוד, שוב, זה לא הרבה כסף. אבל זה 500 שקלים, 1,000 שקלים, יש לכם איזו עסקה רצינית, זה יכול להיות אפילו 2,000 שקלים. אם אתם סוחרים, אם יש לכם עסקאות במיליונים, זה יכול להיות אפילו עשרות אלפי שקלים, מאות אלפי שקלים. אבל כרגע אנחנו עם עסקאות קטנות, ואנחנו לוקחים חזרה הביתה בערך 400 שקלים. כמובן שאני לא יכול להראות לכם את זה פה. זהו בגדול. טוב, אז עד כאן, יש עוד איזה כמה דברים, רשמתי לי מה אנחנו לומדים, מהעסקה הזאת של המס. שימו לב, ספקולציות הן חרב פיפיות, חרב פפיות. מניות, מניות לא צפויות. שתיים, אפשר גם להכיר בהפסד, רגשית גם. תכירו בהפסד, סגרו פוזיציה, זה בסדר, הכל טוב. שלוש, אפשר לקבל החזר מס. קיזוז מס רק בתיק עם רווח סגור. יאללה חברים, עד כאן הסרטון הזה. אם אתם אוהבים, לייק יעזור לקדם את התוכן ביוטיוב, תירשמו, וכמובן נתראה. יאללה, ביי.